זכר המקדש כהלל. כן עשה הלל, בזמן שבית המקדש היה קיים, כורך פסח, מצה ומרור, ואוכלו ביחד. כן, מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. מתי אומרים את זה? באיזה שלב זה הסדר? כורך. ואיך עושים כורך? מצה, מרור, איך הוא עושה? מה שמים בתוך מה? מנהגים. איך אתם עושים? לא, יש מנהג. יש שמים את המרור בתוך המצה, עושים סנדוויץ', ויש שעושים להפך. עושים את המצה בתוך המרור. בוא נראה. חג חירותנו, חג המצה, אור הגאולה הולך ושופע עלינו. בכל הזמנים ובכל הדורות. כפי שהסברנו שבוע שעבר, כשאנחנו חוגגים את חג הפסח, זה לא שאנחנו מזכירים לעצמנו איזה אירוע בנוסטלגיה, ואז עושים כל מיני סימנים כדי לחזק את הזיכרון, חלילה וחס. המצוות אינם סמבולים, זה לא סמלים, אלא חוקי חיים. המאפשרים לספוג אל תוכנו, מצוות החג, את תוכנו של אותו חג. כלומר, ביום מיום להביא עומר, לילה לחווה דעת, בכל יום היום יש הנהגה אלוקית מיוחדת. ט"ו בניסן, יש גילוי השם שהוא גואל. וזה מה שקורה איתנו. תודה. וליל יתקדש חג. וזה קורה כל פעם. זה לא שזה קרה פעם לפני אלפי שנים, כל שנה ושנה. זה קורה עלינו. וכל המצוות, כל המנהגים, כל הלימודים, כל העיסוקים האלו, רק כדי להכין את הכלי שאנחנו, להיותנו ראויים לקלוט את אותו אור. שמתחרה פה. אז עוד פעם, חג חירותנו, חג המצוות, אור הגאולה הולך ושופע עלינו. ושנה שיש בו פסח, יש שנה שיש בה גאולה. זאת אומרת, זה לא רק בט"ו בניסן שאנחנו נגלים. אנחנו כל הזמן נגלים. מכוחו של אותו יום שיש בו שפע אדיר של גאולה, זה גולש על פני כל השנה. כמו, זה לא רק שבה' באייר אנחנו שמחים על עצמאותנו ותו לא. כל השנה אנחנו בעצמאות. כל השנה אנחנו ריבוניים בארצנו. אותו יום, אותו יום דקגרים, שיש שפע אדיר של עצמאות, של ריבונות וכו', לכן אנחנו במיוחד מציינים אותו. כאן על פסח. גם בדורות היותר אפלים, גם בימים אשר החושך כיסה את כל אופקנו מסביב, גם אז חגגנו את פסח. כי זה לא פסק. זה כל אחד שלא פוסק של גאולה. גם אם זה לא נראה כלפי חוץ, אור הגאולה הולך ומתעצם ופועל את פעולתו, בין שאנחנו מבינים את זה, קולטים את זה, בין שלא, הוא פועל. כמו שבאביב אנחנו רואים את הפריחה, וזה לא שפתאום באביב הכל קרה. התהליכים הם בלתי פוסקים, גם בחורף, גם בסתיו, כן, בעידן שיש שלכת והכל עצוב והכל כמוש והכל יבש, אפשר לחשוב שאין יותר חיים. זה לא נכון. יש התעצמות חיים, היא בפנים. הלשת מתחילה לתוך העץ, אלא שזה לא נראה. ובאביב, הכל מסגשג. אז אור הגאולה שהתחיל מפסח,
פעולה ארוכה שלא פוסקת לעולמי עד. גם המצבים הכי טרגיים של האומה, הכי קשים, גם באושוויץ, אור גאולת מצרים לא מפסיק לפעול. כל הזמן. גם בדורות היותר אפלים, גם בימים אשר חושר כיסה את כל אופקנו מסביב. קל וחומר שאנו שואבים ממנו בכל מלוא נשמותינו, עידוד ותקווה לאור הגאולה ההולכת ומתחדשת עלינו. בחסדי גול ישראל, אמיר לנו באורו בקווי גאולה בימינו, בתוך כל מחשקים ששתו עלינו מעברים. אם הדבר נכון, במצבים הכי נוראים בעומק הגלות, על אחת כמה וכמה בדורנו, שיקיץ הקץ וכל התור נשמע בארצנו, ולאט לאט היהודים חוזרים לארצם ובונים את ארצם, שאנחנו עוד יותר מתעודדים ועוד יותר מאמינים, כי אנחנו רואים את זה במו עינינו, שהאור גאולת מצרים הולך ופועל עלינו. למרות שזה מעורב בקשיים, זה זרוע קשיים. עכשיו, אם בתוך האורות הנעימים של לצמיחת קווי ישוע, גם בהם עצמם רבו מרירות המחשקים, כפי שאנחנו רואים, גאולה לא מתרחשת בינות דשא וכלי קלות. זרוע קשיים, משברים, עבדות קשות, אנשים יקרים, נשמות יקרות שנופלות בקרבות במלחמות ישראל, הרבה יתומים, אלמנות, שכול, הרבה מרירות. אז גם בתוך האורות הנעימים אשר לצמיחת קווי ישוע, גם בהם עצמם ראו מרירות המחשכים. אם רבו סבלותינו מבית ומבחוץ, זאת אומרת מבית למלחמות הפנימיות, המחלוקות הקשות בין הפלגים השונים באומה, ובחוץ זה אויבי ישראל, ערבים שעושים צרות פה, האנגלים שעשו צרות צורות אז, אמריקאים, כולם עושים צרות. אם, הנה רומז פה, אם מאלה אשר השגחה העליונה הטיע להם את הסבל של עזרת ישראל לצעוד לקראת גאולתו, תחייתו ובניין ארצו מבחוץ. כלומר, הבריטים שחבר העמים מינה אותם להיות לנו לעזר, כמו אפוטרופוס לילד קטן, ככה הבריטים היו אמורים להיות, לסייע לנו להקים את הבית הלאומי שלנו. אבל הם בגדו בתפקידם. במקום לעזור, הם לא הפסיקו לעשות בעיות. רק תקעו לנו מקלות בגלגלים כל הזמן, עם כל מיני ספרי לבן, אולי 4 או 5 ספרי לבן, הם הוציאו את הגזרות שמנעו מהיהודים לחזור לארץ, ובמקביל לזה הם הזרימו אין ספור ערבים לארץ ישראל. זה מרירות כל זה. אם מלא אשר ההשגחה העליונה הטילה עליהם את הסבל של עזרת ישראל לצעוד לקראת גאולתו, תחייתו וביאן ארצו מבחוץ. הם כל כך מעבירים עלינו את הדרך, כלומר מקשים עלינו את הדרך. מכבידים עלינו את האופנים אשר לידם נוכל להתקרב למטרתנו הקדושה, אשר צור ישראל ידבה לפנינו ישיבת תפלותינו. אז זה סוג אחד של מרירות. בגידה, אנחנו מרגישים נבגדים, זה גורם הרבה תסכול. בהתחלה היינו מבסוטים, שמחים שהם רוצים לעזור, והרב קוק בירך אותם על כך שהם זכו לעזור לעם ישראל. הוא אמר, אני לא אומר תודה, איזה תודה, כי לא עושים איתנו חסד. אני מברך אשריכם שזכיתם לעזור לגאולת ישראל, שהיא גאולת העולמים. אז אתם שותפים במהלך האדיר הזה, אז הוא מברך. אבל אחר כך, הם בגדו, קום לעזור, הם רק יפחים. אז זה סוג אחד של צרות, סוג שני של צרות, וגם מבפנים, המחנה בגבול ישראל, שמע ושעוריה מסביב, כל מחלוקות, מחלוקות קשות מאוד, כמו בימינו ש... קצת
כועסים מפלגה למפלגה, לפעמים מקללים, מדברים צורה לא נאותה. אז פשוט מסרו אחד את השני, השלטון. אין דין מוסר, פשוט. מסרו יהודים טובים, השלטון הבריטי, והם תלו אותם. שמע ושערוריה מסביב, פיזור כוחות, פילוג מחשבות, מסתמת אחים, כלומר שנאה בין אחים, ריב לשונות, קריאה למהלומות. תחת אשר עלינו להיות מאותרים ברגשי אהבה ואחווה של רעות, ככה היה ראוי, ששלב כוחות, שלב זרועות, נפעל כולנו ביחד, למטרה נשגבה הזו, אהבה, אחווה שלום ורעות. ולא, בפועל, רק מלחמות. אל נא יפול ליבנו, אומר הרב. למרות כל אלה, למרות כל המרירות הזו, לא צריך להתייש. יודעים אנו, כי אוצר חיים של גאולת אמת וניצחון קודש, שם, מאז מעולם, שומר ישראל לגואלו, בקרבנו. זאת אומרת, כלומר, הגאולה זה לא אופציה, או שזה יקרה, או שזה לא יקרה. זה מנגנום פנימי שהקדוש ברוך הוא טבע בתוכנו בלתי הפיך. כלומר, כשאתה שם גרעין באדמה, משקיע אותו כמו שצריך, זה לא אופציה, או שזה יצמח, או שזה לא יצמח. יש בגרעין כוח צמיחה, ובכל מקרה יצמח, ושום דבר לא יכול לעצור את זה. אם תשים על זה אבנים, ויש קוצים מסביב, בסוף הטבע ינצח את הכל. הטבע הגאולתי, הטבוע בתוך נשמתם של ישראל, חייב להצמיח גאולת ישראל. ושום דבר לא יכול לעצור את זה. יודעים אנו כי יוצא חיים של גאולת אמת, כאן אתם לא מסתכלים על הטקסט. טוב, אין לך טקסט? אז זה כתוב פה, לא פה. צריך להתרגל לזה. אותיות מחכימות. אולי אני אומר שטויות, אתם צריכים לעקוב אחריי ולראות שאני לא סתם ממציא דברים. ואם גם בפנים המחנה, עוד פעם, בגבול, בפנים המחנה גבול ישראל, שמע ושמעויה מסביב, פיזור כוחות, פילוג מחשבות, מסתמת אחים, ריב לשונות וקריאה למהלומות, תחת אשר עלינו להיות מאותרים ברגשי אהבה ואחווה, שלום ורעות. אל נא יפול ליבנו. יודעים אנו כי אוצר חיים של גאולת אמת וניצחון קודש, שם מאז מעולם שומר ישראל וגואלו בקרבנו. וסוף כל סוף, ייפתחו הדלתות אשר לחדרי הלבבות האטומות. זה יפתח. הוא יפתח. גואלו. יפתח. הוא יפתחו. אפשר, אתה צודק. יפתח הדלתות. הוא. צור ישראל לגואלו. אשר לחדרי הלבבות האטומות. אתה רואה? אם לא היה רואה בטקסט, אולי אם תגיד את זה. אתה רואה? צריך לסתכל בטקסט. ודרכי נועם ושלום, שהם יסודות הגאולה, יקרו את מקומם. זאת אומרת, ממכל, כל המריבות וכו', יהיה דרכי שלום. תחת אורחות הריב והשנאה, שאנחנו נתקלים בהם בעת המרה הזאת. זאת אומרת, אין ספק שהמצב ילך וישתפך. בגלל שגאולה היא הכרחית, ובגלל שגאולה דורשת את אחדותם של ישראל, לכן הכרחי הוא שבסוף התהליך, כל הסגנון הזה, הזול של שמע ושערוריה וריב לשונות וכו', ייעלם. אומנם, צריכים אנו להתבונן על הסיבה. מאיזה צד באו עלינו הכישלונות הללו? את מה גרם ששונאי ישראל כל כך עושים לנו צרות ושמים מקלות בגלגלים? שונאי ישראל באופן גלוי או באופן
צבוע, שהם אמורים לעזור ולמעשה מחבלים. מה גורם את כל זה? צריכים לנו להתבונן על הסיבה מאיזה צד באו עלינו הכישלונות הללו, המערבים את הטעם של מרירות הגלות בתוך ההופעות הנעימות של רשמי הגאולה. והסיבה היא כל כך גילויה. הכישלון החיצוני הרי הוא בא מפני שאנחנו הנמחנו את הדרגה הגאולתית. מה הכוונה הנמחנו את הדרגה הגאולתית? איך שיווקנו את זה? איך החסנו את זה? איך הסברנו את עצמנו? בגדול, הציונות, שהיא קודש קודשים, שמחזיר שכינתו לציון, שהיא עליליה אלוקית אדירה, המחזירה את ישראל לארצו, לגאולת כל העולמים. ונתפסה על ידי הכוחות הפועלים בצורה שטחית, מגומדת, רדודה מאוד. והוסברה בצורה ממש קלוקלת. בגדול, הציונות החילונית, כלומר, החולונית, המוטו המרכזי שלה היא שגלות זה לא מקום טוב בשבילנו, אי אפשר לחיות, קשה. ניסינו בכל מקום, רדפו אותנו, הרגו אותנו, לא נתנו לנו לחיות. צריך מקום שקט ובטוח, מקלט, שבו אפשר להתגונן. זהו. זה כל עניינה של ארץ ישראל. מקלט בטוח ליהודים. ככה מדברים, בסגנון כל כך זול. מקבלים את אותו יחס. אתם רוצים מקלט? בסדר. יש גם עם אחר שרוצים מקלט. עם עתיק יומין שטוען שמאז ומעולם הם מחובר לארץ ישראל, הפלסטינאים. אז גם הם רוצים מקלט. אז אולי תעשו טובה. קום להריב כמו ילדים קטנים בגיל הגן. תתחלקו במקלט. אחר כך עוד עם רוצה. בהתחלה זה היה הירדנים שהם גלבו 3/4 מהמקלט. תסתופפו ברבע הזה. אחר כך באים הפלסטינאים. גם הם רוצים מקום. אז תתחלקו חצי חצי. שתי מדינות לשני עמים באותו רבע מקלט. ואחר כך יבוא עוד אחד ויטען עוד בעלות על המקלט. אז אנחנו הזמנו לעצמנו את כל הצרות האלו, בגלל שהנמחנו את הדרגה הגאולתית. ככה הוא מסביר. כי במקום שהננו חייבים להכריז נגד כל העולם התרבותי כולו, ככה היה ראוי. כי אנו נוחלה המורשה היותר קדושה. העם אשר יוצר רוח אדם בקרבו, נתן בו נשמה יתרה באור תורת חיים, עומדת להיות לנס עמים לגאולת התבל כולה, בתורתנו, באורחות חיינו, שהם הם סימני החיים הנצחיים אשר לנו, אינם על זה עדים, נאמנים. ככה היה ראוי לדבר. הנה, סב העמים, העם הכי עתיק, שנבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, לא נבחר כדי לקבל פרחים, נבחר, קחת עליו את המעמסה, להציל את כל העולם, מכל צרותיו. הוא פעל בכיוון הזה, עד עצם היום הזה, הוא רומם את כל העולם, רומם את כל התרבות, העיר את העולם כולו ממוסרו העליון, שמפני חטאיו גלה, ועכשיו אני חוזר לארץ ילדותו, לטובת התבל כולו. ככה היה צריך להסביר. ככה היינו מסבירים, ככה היו מתייחסים אלינו. בכבוד רב, היו מתכבדים לסייע לנו במשימה הנפלאה הזו. כמו בפסוק, ונהיה כחגבים בינינו, וכן היינו בעיניהם. כשאתה ככה מתייחס על עצמך בקטנות, אז אל תטפה שיתייחסו לך בגדלות. כל עוד שההסברה הציונית היא רדודה, זה היחס שנקבל מבחוץ, וזה היחס שיהיה לנו בעצמנו, כלפי עצמנו, ואז יתפתחו כל מיני מחלוקות, שפלות, אינטרסנטיות, כי אתה
לוקח לי יותר מדי מקום במקלט, תשאיר לי קצת מקום, ולמה אתה עושה את זה פה במקלט, אז מריבות פנימיות, עליו לאבלים. אתה יודע? כן. החליטו. מי יקשיב, אתה אומר? אתה שואל כאילו עכשיו נולדנו. הגויים כבר אלפי שנים קוראים תנ"ך. שתודה לך. אין כמעט בית בעולם שאין בו תנ"ך. קוראים תנ"ך. הנוצרים אין מה לדבר, כולם קוראים תנ"ך. גם בקוראן, שתודה לך, הם מנסים עכשיו להשמיט את זה כל האינטרסנטים הפוליטיים. גם בקוראן כתוב בשבחם של ישראל, שבני ישראל עתידים לחזור לארץ ישראל, לטובת העולם כולו. כל זה כתוב, זה פסוקים מפורשים בקוראן. כולם יודעים את זה. סתם מנסים לטשטש את זה. אז אם אנחנו היינו גם אומרים את זה בפה מלא, הנה, חזרנו. מה שמתואר בנביאים, שעם ישראל יחזור לארצו, ויקים את מלכותו, ויקים את בקדשו, ויראה את העולם, זה אנחנו. הנה חזרנו. אנחנו לא אומרים את זה, כי אנחנו מתכחשים לזה. וגם לא נראים כאלה. אם אנחנו במו ידינו מזלזלים בתנ"ך, בזה שאנחנו מחללים את התנ"ך, בזה שאנחנו לא מקיימים את רצון השם המופיע בתנ"ך, איך אתה מצפה שמות עולם ככה יתייחסו אלינו? את עצם ההתנהגות החילונית של הציונות, היא פוגעת בתחייה. היא לא נותנת הרבה סיכוי שמות העולם שתפו פעולה עם התחייה הלאומית של ישראל. כי אתם טוענים שאתם חוזרים לארץ התנ"ך מכוח התנ"ך, ואתם נראים בדיוק כמה התנ"ך. אגב, שתדעו לכם, זה אחת הסיבות המרכזיות של המלחמה הבלתי מתפשרת של החמאס נגד ישראל. זה הכת הכי דתית אצלם. הם טוענים שעל יהוד הם קלקלו את הבנות שלנו. הם הרסו לנו את המוסר, הרסו לנו את הציונות. היינו פה עם דתי וצנוע, יענו, כלפי חוץ בכל אופן ככה זה. ובאו יהודים האלו, הביאו את כל התרבות הקלוקלת של אירופה. לצערנו זה נכון. וזאת השנאה העיקרית שלהם כלפינו. אז החילונים שבהם, יותר קל להם לחשוב על תהליך שלום איתנו. אבל הדתיים הרציניים, והחמאס, הפנאטים, שום פשרה. רק דבר אחד הם רוצים, השמדת כל מדינת ישראל. שום פשרה. ממינים דתיים אמוניים. טוב, כן. איך אתה רוצה לבוא לאותם מפלגות ואותם אנשים שיוכלו במדינה בטענה שהם לא מספיק מנוססים את דגל התורה וזכותנו על הארץ? הם בעצמם באו אנחנו לא באים בטענות אישית כלפי כל אחד ואחד. אנחנו מסבירים איך היה ראוי שיהיה. עכשיו אנחנו יודעים שאלו שקידמו את התהליך לא היה כל סיכוי שידברו בצורה כזו. אבל על מי, כלפי מי הטענה? למה הדתיים לא החזיקו את המושכות? לעמדו בצד? למה הדתיים לא מאמינים בריבונו של עולם? למה הדתיים לא מאמינים בגאולתם של ישראל? ואז כל המדינה הייתה נראית אחרת לו הדתיים היו מאמינים. זה בדיוק בגלל זה הוא כותב. אתה צריך להבין, התורה זה לא עיתון. כלומר, התורה היא לא באה לתאר את המציאות. אם חשבתם שהתורה מתאימה למציאות, טעיתם בגדול. התורה לא מתאימה בכלל למציאות. יש זרמים מסוימים היום, לצערנו הרב, שמנסים לטעון שהתורה מתאימה למציאות. וצריך, אם לא בדיוק מתאימה, אז נתאים אותה.
קוראים לזה תנ"ך בגובה העיניים. אנחנו אומרים התורה לא מתאימה למציאות. מתי התורה תתאים למציאות? כשהמציאות תתאים את עצמה לתורה. התורה מתארת רף מוסרי הרבה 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 יותר עדיון מהמציאות. היא מושה את המציאות אליה. לכן הוא נקרא משה רבנו, שהוא משה. זה תפקידה של התורה, לרומם את המציאות. אז כל תלמידי חכמים ואורי כל הדורות בזה עסקו. הם לא היו עיוורים. אתה חושב שהרב קוק עיוור? הוא לא ראה את המציאות? שוב, כל מה שהוא מתאר באורות, דברים נפלאים. תסתכל מה הוא כותב ואיגרות. הוא גם היה רב ראשי לארץ ישראל. והוא התמודד עם הבעיות הכי קשות, היומיומיות, והכי גסות, והכי מגועלות. והוא עסק בהם. פה מתאר את האידיאל. לאן צריכים לשאוף? ואם מישהו לא יאמר את האידאל הזה, איך נתחיל לחלחל אותו לתודעה? זו הכוונה של מפעל התורה. התורה היא פעילית, פעלית על המציאות. איך היא פועלת? מצד שהיא באה מבורא כל העולמים. הקדוש ברוך הוא, שהוא בורא כל העולם, הוא גם נותן את התורה. כשאתה לומד מתמטיקה, לא בגלל שלמדת גיאומטריה שאתה הופך להיות משולש, אתה נשאר אותו בן אדם, ואחד מתאי הזיכרון שלך יש מידע מסוים בענייני גיאומטריה, אבל זה לא שינה בכלל שום דבר באישיות שלך חוץ מאשר אתה וזה בזיכרון. התורה היא יוצרת. כל מדע אחר הוא מדע מצייר. מה זה לצייר? יש את הכוס הזה, אני לוקח את, מצייר אותו. המציאות היא פה, עכשיו היא נרשמת בדף. אבל לא יכול להיות שאני מצייר על דף כוס, ופתאום כוס יופיע. אין דבר כזה. בדיוק להפך, הכוס זה המציאות, זאת הריאליה, ואני רק משקף את זה על הדף. כנ"ל, אפשר לצייר במוח. יש מציאות, אני מצייר את זה במוח, קולט, מפנים, מבין. בזה עסוק כל מדע החול. אין חדש תחת השמש. הכל היה בששת ימים בראשית. מה שקוראים לזה המצאות מדעיות, זה בלוף. אין המצאות מדעיות, יש תגליות מדעיות. זה תמיד היה. אלא שלכותל, השגתנו לא שמנו לב. וזה כל מדע החול. בינת מצייר. לעומת זה, מדע קודש הוא מדע יוצר. כמו שקדוש ברוך הוא ברור שאמר והיה עולם, הוא אומר יהי אור ויש אור. תורתו של הקדוש ברוך הוא יש לה אותה כוח, אותו כוח. תסתכל באורייתא וברא אלמא. התורה היא יוצרת מציאות, כי היא באה מעת בורא כל העולמים כולם. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא כל העולמים כולם, ותורתו היא בוראת את כולם מכולם, כל שכן שתורתו יש לה כוח לפעול עליך, אתה ההוגה בה, שינוי במציאות שלך, בריאה מחודשת במציאות שלך, ואתה הופך להיות אדם אחר, והמאור שבא מחזירו למוטב. זאת בריאה, צריך להבין. כשאתה עוסק בתורה, אתה עוסק בבריאה. אתה בורא את עצמך יותר ויותר, אתה נעשה ויותר ויותר בריא. הבורא מופיע בך יותר ויותר, אתה יותר אלוקי, יותר מרומם, יותר נשגב, יותר מתדמה לבורא. וככל שישראל עסוקים בתורה, הם עולים ועולים ועולים ועולים. וביותם הם לב שביקום כולו, הם מעלים איתם את כל העולם כולו. עכשיו, איך עושים את זה תכלס? אני רוצה להעלות אותך בתחום מסוים, בהבנה מסוימת. צריך שמישהו יאמר את זה. זה תפקידם של תלמידי חכמים, כל דור ודור. הם עומדים, איפה אנחנו נמצאים עכשיו? מה הדבר הכי קריטי שצריך להוסיף עכשיו? וברוח קודשם, הם קולטים בדיוק מה שצריך, ומתחילים לומר. זה שאומרים, עכשיו שמעת את זה, וזה הזיז לך משהו בלב, זה מציק לך שהמציאות היא לא כזו, וזה לא ייתן לך מנוח עד שאתה תקדם לכיוון הזה. ככה יוצרים אידיאליזם. זה בוער בקרבך, אתה לא יכול להשלים יותר.
ששם השם מתחלל על ידי שאומרים בצורה כל כך זולה את המעשה השם האדיר הזה של הציונות, אומרים אותו בצורה כל כך קטנה. אתה כבר לא יכול לסבול את זה. אתה מרגיש אלבון פנימי. אתה מקנה לשם. אתה תפעל בכל כוחך לשנות את המציאות. ברגע שנתתי לך את זה בלב, זה יזרום. אין לי מה לדאוג. אני בטוח במיליארד אחוז שזה יפעל. כשאתה מלומד תורה, אתה יודע שהמציאות הולכת ומשתנה. כל שנייה של תורה, כל דקה של תורה, כל שעה של תורה, מחוללת שינויים. שלח לחמך. אתה מדבר. אתה לא יודע באיזה אוזן זה ייפול. אחרי 10 שנים, אתה פה, אתה יודע מה שאמרת, זה לא נתן לי מנוחה, מאז הקמתי איזה מפעל כזה וכזה. אין לי שליטה על כל מה שנאמר, כל מה שנעשה. אני רק אומר. ומאיפה אני אומר? כי אני קיבלתי. וזה שאמר לי מאיפה הוא אומר, כי הוא קיבל. מאיפה הוא קיבל? מרבו ומרבו ומרבו מריבונו של עולם. ואור השם עובר מדור לדור לדרבנן ותלמידיון ותלמידי תלמידיון, ואותו אור מחולל שינויים ומקדם. אם הגענו עד הלום היום, אפשר להסתובב חופשי, אתה לא מפחד כל שנייה שיתקרו אותך, שהרגו אותך וכו'. המציאות לא הייתה כזאת לפני 3,000 שנה. מי עשה את זה? עם ישראל. אורם של ישראל. העיר את פני האופק העולמי. והמוסר הפך להיות הנורמה של החיים, של החברה. בגלל שנתנו את זה בתודעה האנושית. אז זה מתחיל מהלב. הלב, הלב שבלב, קודם כל, מתוך תלמידי חכמים. כך זה מתפשט, אבל כל עם אחד את ישראל. כך זה מתפשט, אל מות העולם. וכל דבר השם המופיע מתוך חכמי ישראל, הוא בא לעולם, לרומם את העולם. אז אם הרב, הוא נשלח כשליח אלוקי דווקא בבית התחייה, זה כדי לשנות, לקדם. אנחנו לא קובעים על מה שנעשה, אנחנו שמחים מאוד, ואנחנו חוגגים ומברכים את השם ביום עצמאות על הנס הנפלא שנעשה. אבל אנחנו גם לא מסתפקים ממה שיש. לא הגענו למנוחה ונחלה. פה זרענו את היסודות, החומריים, בונים בחול, ואחר כך מתקדשים. אז הרב אומר, לו מלכתחילה היינו מצהירים על הכוונות העליונות, היינו חוסרים את כל הסיבוב הזה, כמו שהוא כותב באורות. לו לכת העגל. יש לכם רוב פה. אני אשמח להחזור על הראשונות. לכת בעמוד י' ד' אורות המלחמה, פסקה ד'. לו לכת העגל, היו האומות יושבות ארץ ישראל, משלימות עם ישראל ומודות להם. היינו מגיעים לפה, 7 עממים, היו פורסים לפנינו שטיח אדום. תפדל, כנסו. לא רק שכנסו, אנחנו נהיה עבדים לכם. נעזור לכם. כי שם השם הנקרא עליהם, היה מעורר בהן יראת הרוממות. אבל במקום היום, אין יראת הרוממות. זאת הפסקה הזאת, הרב לא כותב אותו רק כדי שנבכה על העבר. כי זה אקטואליה, זה בדיוק אותו דבר. מה אתה אומר? חטא העגל, זאת קטסטרופה שאין כמותה. אין לך פורענות, אומרים חז"ל, שאין בה מחטא העגל. משה רבנו עולה להר סיני, עולה לקדוש ברוך הוא, לקבל את התורה. ובתחתיות הארץ, עם ישראל זונה עם עגל. אומרים חז"ל, זה כמו כלה מזנה תחת חופתה. תחת החופה, והרב עומד לקדש, והחתן פה, וכל החמה פה, וכולם פה. ועכשיו יש חובת על הרצפה עם גבר אחר. תחת החופה. זה מה שעם ישראל עושה. משה רבנו עולה למרום לקבל את התורה, שזאת הכתובה של הנישואין בין כנסת ישראל לבין קודשה בריבו. ועם ישראל זונה עם עגל. סתירת לחי, זה קטסטרופה. זה קטם שלא יסולח. ואומרים, עד כדי כך שחזל אומרים, אין לך פורענות שאין בה מחטא העגל. זאת אומרת, משל, שהבן של המלך שחק נורא והיום. אז המלך לוקח איזה סלע, עומד לזרוק לו על הראש, לרסק אותו. בא איזה שר, שאוהב את המלך, אוהב את הבן.
הוא יודע שאחר כך הבן, האבא ירגע, ואחר כך הוא יבכה, יאבל על הבן הזה שמת. זה עוצר אותו. לא, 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 אל תזרק. כן, תזרק, אל תזרוק. טוב, בסוף. תן לי לסוף. אני אעשה את הדין. אבל אתה מבטיח לי את כל הדין. כל הדין. לוקח את הסלע, מרסק את זה, יחצץ, וזורק אבן אבן על הילד. כל הדין, בלי לרסק את הילד. ככה היה אמור להיות בחטא העגל. כבכל יצטרך לרסק אותנו במקום. ועמד משה רבנו בפרץ, אמר עליי, אני מטפל בזה. ואז במהלך כל הדורות, כל הצרות שבאים עלינו, זה כדי לחפר על חטא העגל. אז חטא העגל הכתים אותנו מאוד. רבות העולם מסתכלות, אז איזה מין עם כפוי טובה זה, ריבונו של עולם, שינת כל סדרי הטבע עבורם, קרעת ים סוף, הפיל על ברכיים כל המעצמה המצרית, עומד לתת להם את התורה, הם זונים לעגל. זה זבל, זה לא עם. העם הזה מתיימר לבוא לגאול לכל העולמים. לא, אנחנו פריירים, אנחנו נוותר על מקומנו, על ארצנו, על ריבונותנו, בשביל עם של דפוקים. נלחם נגדו. אבל אם לא היינו חוטאים בחטא העגל, הרי כולם שמעו, וישמע שיתרו, מה שמע, מה שמורה שמע, או שמע קריאת ים סוף, שמע את הכל. כל אומות העולם שמעו על יציאת מצרים. אז כולם היו מלאי הערצה אדירה, ופחד נורא והיום מעם ישראל. חטא העגל הפיל אותנו. בגלל זה התייחסו אלינו במלחמה. אז לולא חטא העגל, היו אומות יושבות ארץ ישראל, משלימות עם ישראל, ומודות להם. אנחנו בעמוד י' דלת באורות. למטה, פסקה דלת. כי שם השם הנקרא עליהם, היה מורר בהם יראת הרוממות. וגם היום, לולא חטאינו, אם היינו מגיעים בטהרה עליונה, ובביטוי עצמיותנו כראוי, אומות העולם, היו משלימות איתנו. לא משלימות איתנו היום. אז מה יהיה? לא ניכנס לארץ ישראל? הרי זה הכרח אלוקי שניכנס לארץ ישראל. כי היא קיצה קץ כבר. אומר ריבונו של עולם, שהוא ברחוב, ורסיסי לילה, נופלים לו לראש, הוא מתקרב, כל שיר השירים. נשבר לו להיות ברי בחוץ, רוצה להיכנס כבר. זה הכרח אלוקי גאולתם של ישראל. ועם ישראל לא מוכנים. טוב, שיכנסו איך שם. אבל הגויים לא רוצים. ערבים עושים צרות. אז במקום יראת הרוממות, יראת העונש. במקום שיעריצו אותנו, בגלל גדלותנו. יפחדו מאיתנו, מהטנקים שלנו, מהמטוסים שלנו. יראת העונש. זה טרגי, אבל עדיף זה מה שחלו. בינתיים, מה שמחזיק את אומות העולם, פה, שהם יושבים בשקט, יראת העונש. אבל זה לא היה ככה. לא היה צריך להיות ככה. היה צריך יראת הרוממות כלפינו. ולא הייתה שום שיטת מלחמה נוהגת. וההשפעה הייתה הולכת בדרכי שלום, כי בימות המשיח, בסוף ימות המשיח. הכך התגרם. ונתאחר הדבר אלפי שנים. וכל מסיבות העולם, הנה נחוזות זו בזו, להביא את אור השם בעולם. אז את כל האירועים ההיסטוריים, כל מה שקורה, מתוכנן במינון מדויק על ידי ריבונו של עולם, כדי להביא את הדבר הזה. להביא את אור השם בעולם. רק אחד גרם, נתחיל לדבר את השנים, וכל מסיבות העולם, הנה נחוזות זו בזו, להביא את אור השם בעולם. ואז חטא העגל ימחה לגמרי, וממילא כל רואיהם יכירום, כי הם זרע ברך השם. אז גם היום צריך למחות את חטא העגל. ואז אומות העולם יכירו, כי אנחנו זרע השם. זרע ברך השם. והעולם יתוקן באורח שלום ורגשי אהבה. ולא יסתרחו יותר מלחמות. ונועם השם יוחש בכל לבב, לענג רוח ולעדן נשמה, לא כל בהם תקחי נפש כל החיים. אז פה זה אותו עיקרון. כשאומר, אנחנו נמחנו את הדרגה הגאולתית, נמחנו בביטוי שלנו, איך הסברנו את זה, ונמחנו בהתנהגות שלנו. וזה מה שמביא את כל המרירות. עוד פעם, בואו נחזור לפסקה. עולם צריכים אנו להתבונן על הסיבה מאיזה צד באו עלינו הכישלונות הללו.
המערבים את הטעם של מרירות הגלות בתוך ההופעות הנעימות של רשמי הגאולה. והסיבה היא כל כך גלויה. הכישלון החיצוני, כלומר שאומות העולם מכשילות אותנו, הרי הוא בא מפני שאנחנו הנמכנו את הדרגה הגאולתית. כי במקום שאיננו חייבים להכריז נגד כל העולם התרבותי כולו, כי אנו נוכל להמורשה יותר קדושה, העם אשר יוצר רוח האדם בקרבו נתן בו נשמה יתרה ועוד תורת חיים העומדת להיות לנס עמים ולגולת התבל כולה, ותורתנו ואורחות חיינו שהם הם סימני החיים הנצחיים אשר לנו אינם על זה עדים נאמנים, ככה צריך, גם מכריזים, והנה אנחנו מתנהגים בהתאם למה שכתוב. אבל זה לא מה שקורה. אנחנו החלקים מקרבנו, זה חלק מעם ישראל, ולצערנו לא סתם כחלק, אלא דווקא מאלה שהם קרובים כל כך למפעל הבניין, זאת המנהיגים של התנועה הציונית. לצערנו דווקא מאלה שהם קרובים כל כך למפעל הבניין והתחייה הלאומית המתחדשת עלינו, מוכרחים לנו להודות שנכשלנו בזה. ואותותינו, אותות הנצח, נזנחו. אותות, אות השבת, אות התפילין, באופן כללי כל המצוות, שהם עדים נאמנים על גדלותנו, כל זה בעדנו בהם. ונשכחו מן הלב ומן החיים. ועל זה נפשנו מלאה מרורות, וזה מה שגורם את כל המרורות, מבפנים ומבחוץ. כמכשול זה, הוריד את יפעת כבודנו, וכבודה של צמיחת הגאולה. ואז זה הפך להיות הרפתקה כזו, שכאילו אנחנו גואלי הארצות, קובוי כאלו, ככה אנחנו נתפסים. אתם צריכים להבין, אתם לא, אשריכם שאתם לא יודעים מה שקורה בחול, אבל איך הם מתארים את המתנחלים? בדיוק כמו הקובוי באמריקה. אותו דבר בדיוק. גם המילה, התרגום, הלועזי. אין מילה מגבילה פה בעברית. המתנחלים זה לא מספיק גס. קולו, בצרפתית. זה בדיוק הקובוי, שבאו ורצחו את כל האינדיאנים וגנבו את אדמותיהם. כל תושבי יהודה ושומרון, ככה מתוארים בכל המדיה בעולם כולו. שדעו לכם. רק במילים האלו קוראים להם. אז פעם זה היה כלפי כל מדינת ישראל. היום במדינת ישראל יש רשעים ופחות רשעים. יש סופר רשעים, זה המתיישבים, ופחות רשעים, זה בתל אביב וכו'. אבל ככה זה מתואר. מה? כן, ככה אנחנו מסבירים, ככה זה נראה. שאנחנו אוהבי אדמות, ושופכים דמים על אדמות. טובה או רעה? נכון, בטוח שזה אשמתנו, בטח. ככה זה בטוח, כן. שמה, שמה? כן. מי אלה אתה שואל? אתה לא תימני? אתה תימני, לא? שכחת מה עשו לתימנים? שגזרו להם את הפאות? על מי מדובר? על אבותינו, ראשוני הציונים. עם כל הזכויות הנפלאים שלהם שבנו את ארץ ישראל, הם גם לחמו מלחמת חורמה נגד הדת. ולא רצו שישאר שום זכר של תורת ישראל. כל אותות הנצח שלנו נזנחו. הביאו ילדים תמימים מהחיידרים ממרוקו, והביאו אותם דווקא לקיבוצים חילונים, והכילו אותם חזים. בכוונה תחילה, לא במקרה שלא היה איפה לשים אותם. בכוונה תחילה, עשו את זה. לחמו נגד כל אותות הנצח של עם ישראל. אמרו זהו, נגמר. יותר השבת שמרה על ישראל, מאשר ישראל שמרה על השבת. ככה אומרים. זה היה סתם אמצעי של התלכדות, כל הפולקלור הדתי הזה. כי היינו פזורים בכל ארצות תבל, אז כדי לשמור על איזה צביון מאחד, היה פולקלור דתי. עכשיו חזרנו לארץ ישראל, מי צריך כל השטויות האלו? אז בעטו בכל זה. כמובן יש הסברים עמוקים מאוד, באורות, במאמר הדור, ממה זה נובע, שאיפה לגדלות. עזוב, עכשיו הוא לא...
לא לזה הוא מתייחס. הוא מתייחס, תכלס, מה זה גורם? איזה צרות צרות זה גורם? וזה פוגע בתהליך התחייה עצמו. גימנציה, בית ספר חילוני שהקימו אז, שהרעילו את ילדי ישראל, ובחרו אחד אחד, רק מורים שהם מצופים בכופר מפנים ובחוץ, היו רואים ללמד שם, להרעיל את כל ילדי ישראל בכפירה. אתם צריכים להבין, הרב קוק לא היה רחפן בכלל, ידע טוב מאוד עם מי יש לו עסק. ופה ושם יש לו ביטויים חריפים נגד החילוניות, הרבה הרבה יותר חמורים וקשים מאשר נטורי קרתא. כותב מקום אחד על הציונות. עכשיו עוד פעם צריך לדעת להבחין בין הציונות לבין ההסברה הציונית. הציונות היא קודש קודשים. זה עצם התהליך האלוקי שמחזיר את ישראל לארצו. ההסברה זה מה שאנשים מבינים מזה, מפרשים את זה ופועלים בהתאם לכך. זה אומר, לא רק שאין בכוחה להחיות עם מת, אלא בכוחה להמית עם חי. התנועה הציונית הזאת. הרב קוק כותב, לא תולדות אהרון בתורי קרתא. במאמר עירייה, ככה הוא כותב. ומפוקח מאוד, ידעתו מאוד מה שקורה, ומה הכוונות הזדוניות של המייסדים של התנועה הציונית. יחד עם זה הוא ידע לנתח מתוך מה כל זה נובע. ולכן הוא לא נבהל. לכן הוא בטוח במיליארד אחוז שהדבר הזה יוביל בסופו של חשבון לדברים חיוביים ולקודש עליון. לא נבהל. הלכתית הוא נלחם נגד כל תופעת השלילה. אמונית הוא יודע שכל זה מוביל לדבר. וזה לא שובר את רוחו. בסדר? אז פה הוא, זה מאמר שבא לתקוף את הגישה אכסנית הזו. כן. אתה מתכוון את זה השני של הדתיים להתנגדו לחילונים? זאת אומרת, אם הם מדברים בצורה... פה, במאמר הזה? לא, הוא לא מדבר על זה. איפה אתה רואה את זה? ואיזה משפט הוא אומר את זה? לא, במחנה הבפנים. שגם כאילו... מחנה בפנים פה, הוא מתכוון לעומת הגויים. לעומת האנגלים שחיבלו, המחנה בפנים זה המאבקים הפנימיים. לא, פה מדבר על המלחמות בין האצל לבין ההגנה, שהן מלחמות קשות מאוד בתקופה שלו. קראו לזה תקופת הסזון, שממש מסחו, זה לא, מסחו שם כלי אקליט וכולי. זה יהודים שנמסרו על ידי יהודים אחרים. רשימות, מסחו את זה לבריטים, והם תלו אותם. עכשיו הוא תוקף את החילוניות. כמה היא מזיקה על התחייה הלאומית. גם זה פועל יוצא של החילוניות. זה מה שרוצה להסביר. כל המרירויות למיניהן, בין המרירות של אומות העולם שמחבלות בנו, בין המרירות בזה שאנחנו מחבלים בעצמנו, זה נובע בגלל שהנמחנו את המדרגה הגאולתית הזו. כי אם זה הופך להיות רק עניין של מקלץ, זה ערוגה. אל תיגע לי בערוגה. ואז זה יוצר קינה ושנאה ותחרות. זה כבר לא איזה אידאל אדיר שהולכים יחד לרומם את כל העולם וכו'. גם המלחמה בין הארגונים. בין? בין הארגונים. כן, כן. כן, כן. זה לא היה מוצג בתור איזה אל? כן, זה לא היה, כפי שהוא אמר, זה לא היה מוצג, כי זה לא היה מובן ככה גם. לא יכלו להבין את זה. לכן זה המוצג בשורה כל כך שפלה. אז עכשיו הוא מסביר. הרי זה כל התפקיד שלו. הרב לא בא לחדש דברים, צריך להבין. הוא לא בא לשתול מציאות שלו קיימת. הוא רק בא לגלות מה יש. מה יש במעבי האדמה. בעומק הציונות. ונשמת עם ישראל מה מתחולל. ועל ידי שהוא מגלה מה יש, זה מרקח קצת מה שיש בקליפה. מבין? אם אתה מתנהג בצורה מפלצתית, ועוד אני אומר, אתה מפלצת, אתה רע, אתה שטן וכו', זה רק מחזק את עמדתך. אבל אם אני מצליח לשכנע אותך שהתנהגות המפלצית שלך נובעת
משאיפה לדברים עליונים שאתה לא מצליח לבטא אותם, אתה מן הסתם תשתפך. כי אתה תתחיל להאמין בעצמך, שאתה טוב בתוך עצמיות. זאת אומרת, אסטרטגיה הסברתית. אבל היא נובעת מהמציאות כפי שהיא, אתה לא סתם הוא ימציא איזה פטנט איך להחזיר אותם בתשובה. כי ברוח קודשו הוא רואה מה קורה. הנני רואה את אור אליהו פורץ ועולה. צריך להודיע מה יש בפנים. יש מדברים בסגנון לזרוק נשמה בתוך הציונות. אנחנו לא צריכים לזרוק שום נשמה בתוך הציונות. הציונות היא כול הקודש. צריך רק לחשוף את הנשמה. טוב, נחזור. אז אומר, לצערנו, דווקא מאלה שהם קרובים כל כך למפעל הבניין והתחייה הלאומית המתחדשת עלינו, אז מוכרחים אנו להודות שנכשלנו בזה, ואותותינו, אותות הנצח, נזנחו ונשכחו מן הלב ומן החיים, ועל זה נפשנו מלאה מרורות. כי מכשול זה הוריד את יפעת כבודנו, זאת בנעמים, וכבודה של צמיחת הגאולה. תשמעו עד עצם היום הזה, איך מדברים על הציונות. תשמעו איך מדברים עלינו בטורקיה, בסוריה, בכל מדינות העולם. כמה עלילות. עלילות נוראיות נגד הציונות. זאת תנועה גזענית, שתלטנית, וכו' וכו'. אפילו אותו עריץ, אם עכשיו הוא זכרו מפרס, אין לי שום דבר נגד היהדות. אני אוהב יהודים. ככה הוא אומר. אני רק נגד הנגיף הציוני הזה, שהוא ערס לאנושות. ככה הוא אומר. ועוד הוא מתודלק על ידי דתיים שהולכים להתחבק איתו. הם אומרים, כן. הציונות על הקשר עם היהדות. והוא אומר, אני לא אעשה שום רע ליהודים בארצי. הם יהודים טובים. הציונות זה אידיאולוגיה שהיא רע למציאות. ככה זה נתפס. כן. אומרים ש5 שתיים יותר עידוד מצד אומות. שאתה הציונות. אדמה שלכם 5 שתיים, מתחום ממש להידרדר ולהתקוף את ה... מה זה עידוד? יחס חיובי כלפי? כן, זה גם זה ש... יחס יותר חיובי, אחרי זה ידבר יותר. למה דווקא מלכת שתי ימים? מה קרה בשתי ימים? מה אתה מסביר? לא, שפתאום כאילו שתוך יום ממש הדיאור הלאומי הייתה כאילו, לפני מלחמה זה היה עידור, כאילו, הרבה הוא בעד ישראל, בעד הארץ, ואז אחרי המלחמה כאילו, התחילה יחס להגיד שאנחנו כובשים, אנחנו נחלים. מההתחלה זה ככה, זה ריקוד טנגו. עזרו ותקום הקדוש ברוך הוא בגלגלים. כל הזמן זה היה ככה. וצריך להבין מה זה נובע. צד אחד זה היה עירור תשובה של כל האנושות. צריך להתחבר לעם ישראל ולהצליח אותו ולרומם אותו, כי בזה כל הצלחתם. מצד שני, כמו כל חוזר בתשובה, שבראשית צעדיו הוא מתנדנד. יש לו משיכה כלפי הטוב, ומדי פעם הוא צועד לאחור. למה? כי הוא יודע מה המחיר שהוא צריך לשלם. אני אומנם נמשך אל הטוב, אבל זה אומר לוותר על כל מיני עינוגים שהיו לי עד עכשיו, עינוגים שפלים ואסורים וטמאים, שקשה לי לפרד מהם. אז הוא לא תמיד מוכן לשלם את המחיר. אז בפנימיות התודעה הכלל אנושית, יש הבנה כזו, אם אפשר לדבר על הבנה בדבר הזה, את התמודה שלהם. שכשהעם ישראל מתחזק, ימשוך אחריו את כל העולם, אל הטוב, למוסר, לצדק. ואז זה מה שעשה הנס הפלאי הזה שהרימו אצבעות הרוב ובחרו בתקומת מדינת ישראל. אבל מיד לאחר מכן, מבינים מה זה אומר? זה אומר פשוט מאוד התמוטטות של כל התרבות הכללי נשת. מחיקה טוטלית על התרבות האמריקאית האירופאית. חלופה. ככה הרב כותב. בסוף המלחמה. נחתם אבון שופכי הדמים. הכל צריך להימחק. ותחתם תקום מלכות עליונים קדישים. הם חשים את זה, מבינים את זה. אז לכן מחבלים. מחבלים ועוזרים, מחבלים ועוזרים כל הזמן. טוב, נמשיך. אז נזנחו אמרנו. כי מכשול זה
הוריד את יפת כבודם עם כבודה של שמחת הגאולה מבחוץ ובפנים. כל זמן שהקניין היותר יקר, כלומר, יהדות במילואה, בידיעה, ברגש ובמעשה, תופסת בנו את המקום העיקרי, הרי אנו יכולים לסבול גם כן חיכוכים של מפלגות ודעות שונות באורחות הבניין והתחילה הלאומית. וחילוקי הדעות עוד יוכלו להביא בקרבנו עושר רוח וריבוי לנשמתה של האומה העומדת בנו בצביונה ותמונתה. תראו, אם הבסיס שמכנה המשותף הוא של דבקות בשם, אנחנו לא מפחדים ממחלוקות. מחלוקות זה טוב, זה מפרה. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, על ידי שהם חולקים כל היום. זה טוב מחלוקות. כולם אומרים אותו דבר, זה משעמם. אין השראה, אין הפריה. אז לא, אנחנו לא מפחדים ממחלוקות. גם בוויכוחים עזים מאוד, ובלבד שהמכנה המשותף יהיה ברור. כולנו מחוברים ליהדות, לריבונו של עולם, ורוצים את הטוב, רוצים לקדם את העולם. ואז אנחנו לא מפחדים, והמחלוקות לא יובילו אותנו למקומות לא רצויים. אבל בזמן השכחה היסודית, בזמן הזנחת כל יסוד החיים, כל דבר השם, אשר באור תורה ונר מצווה, העושה אותנו לעם, הרי מפלגתיות עושה בנו שמות. עד כדי שנאת אחים, תהומית, המהווה לעינינו את הצרה, שאיננו שחויים בה בתוך מעגלי גאולתנו. אומנם, טוב, אחרי שהוא תיאר את כל הקושי הרב, כל הסבל, מרובן אובייקטיבי, בטוחים אנו, ביד השם גול ישראל הנטויה עלינו לטובה, כי סוף כל סוף, אור הקודש, שהוא אור השלום, יופיע עלינו. זה לא עומד בשאלה בכלל. בוודאות מוחלטת יהיה כך. ומידתו של הלל, האוהב שלום, הרודף שלום, האוהב את הבריות ומקרבן לתורה, למשמרת הקודש של עם השם, הגוי כולו, תשוב אלינו. אתם תפסקו כל מלחמות. הוא צודק, הנה אנחנו נמצאים, לא יודע, כמעט 100 שנה אחרי כתיבת המאמר הזה. ברוך השם, המצב הוא פי 100 יותר טוב בחברה הישראלית. עם כל הכאב שלנו, שיש עדיין ויכוחים ומחלוקות, אבל זה מצועצה ביחס למה שהיה אז. ברוך השם. יושבים בחתונה, אוכלים חומוס ביחד, וכל המחיצות, ההבל נופלות. רק במסך הטלוויזיה זה נראה כזה כותבי בין כל המפלגות וכולי, הכל בלוף. בחיים, בבניין שלך, איפה שאתה גר, יש לך גם אשכנזי, גם תימני, גם ימני, גם שמאלני, וכולנו חברים טובים. כנ"ל בכל מסיבה שאתה מגיע באותו שולחן, זה הבן דוד החילוני, וזה הבן דודה שהיא שמאלנית, וזה הוא ימני, וזה תימני, וזה אשכנזי, וכולם מנגדים חומוס ביחד, ושכחו מכל אבלי אבנים של המחיצות האלה. הכל נפל. שלא נדבר בצהל, שקור ההיתוך הכי קדוש של האומה. שוכבים מערב, ואתה לא בודק, יש לך כיפה או לך כיפה? לך כיפה טוב. אני לא אגן עליך. מישהו מן, תחת הכסדה לא רואים את הכיפה בכלל. ברוך השם שיש כסדות. מי שואל שאלות כאלה הוא מדובר שם. כולנו אחים. לכן צריך לשמור מכל משמר את גושת צהל. זה המחקום הכי מבליט את אחדות ישראל, שנמצאת בפועל גם באזרחות. רק שהיא מחוסה על ידי כל מיני דיבורים של אבן. אבל בשעת אמת, אנחנו רואים את זה, בשעת מלחמה, בשעת לחץ, כולנו מתלכדים באהבה אדירה. זה מה שיש היום. הרי אם הקב"ה זרק אותנו לגלות מכלל שנאת חינם, לא סתם יום בהיר אחד מחליט להחזיר אותנו. כנראה שעברנו. לחלוטין משנאת חינם. היום יש אהבת חינם עזה מאוד. כפי שלא הייתה אי פעם בהיסטוריה של עם ישראל. זה לא היה כל כך ברור בתקופת הרב. הוא ראה את זה. אבל כלפי חוץ, זה נראה נורא והיום. אי אפשר יותר במילים מה שהיה. הרב, אל תדאגו. כל זה יחלוף. בטוחים אנו. ביד השם גול ישראל הנתונה עלינו טובה, כי סוף כל סוף אור הקודש הוא אור השלום יפיע עלינו.
ומידתו של הלל, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות וכמובן לתורה, למשמרת הקודש של עם השם, הגוי כולו, תשוב אלינו. שלום נדבר אל כל פיזורנו ומפלגתנו. ואור הגאולה הבא יחד עם זיכרון הפסח והמצווה, סימני החירות. והמצא. והמצא. יופי שאתם מקשיבים. סימני החירות. ימתיק לנו את רשמי המרירות של הגלות. זאת אומרת, אנחנו לוקחים מצא. ועושים סנדוויץ' עם מרור. המצא שהוא מסמל את הגאולה. המתיקות, המרור, המרירות, אבל הוא חלק אינטגרלי מהגאולה. ואנחנו לא נבהלים, יודעים שבסופו של חשבון ניגאל, למרות הקשיים, על אף הקשיים, ולפעמים בזכות הקשיים. אז אם אנחנו נרדמים, אז אויבינו מאירים אותנו עם קשיים. זיכרון הפסח והמצה, סימני החירות, ימתיק לנו את רשמי המרירות, של הגלות ומחוביה הרוחניים והחומריים שהמרור מסמנם. ונזכה לגאולה שלמה שתפרוס עלינו סוכת שלום ואור אמת במהרה בימינו. אמן. לילה טוב.